אבי, תראה את השביל הזה. הוא גזם לך את הכל. זה כאילו לא ניקינו פה. איזה קטע הזוי. בכל אופן, זה עכשיו ממש ממש פתוח. הרגשה שהבית פתוח. והתחדש פה לעץ פיקוס, לא פיקוס, תות שהוא שם לך. בנוסף גם, תראה, הוא גזם את הכל. כאילו, מה זה תראה? אתה הראית לי גם. הכל פה פתוח. האווירה של הכל פתוח. האווירה של כאילו אין פרטיות, לא יודע איך להסביך את זה. כאילו הכל... בכל אופן, רק שתדע, אבי, אם יש מצב, להגיד לחבר'ה שאחרי שהם גזמו, שישמרו פה את הבוקים. יש פה מלא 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 עצים שאפשר להשתמש למנגל. כל מה שלמטה פה. אבל זה צריך לעבוד. לא יודע אם הוא יעשה את זה.